שלום, פה קסט שני בסדרה, קשור לליקוטי מוהר"ן, קטע א', ואני בונה על היסוד הזה, אני לא אחזור על דברים, מקווה שיהיה לכם זמן לבדוק את זה ראשון, אם לא בדקתם. וגם הכנתי אותו הטייפ, בעצם משהו דומה, לפני כמה ימים באנגלית, ופה ושם אני יכול לדייק הרבה יותר בגלל השפה. אז אם מדברים לא ברורים פה, זה בגלל החלק, בעיה, זה בעיה של השפה שלי בעברית. אוקיי, אבל אני מתקדם. הגענו על המשפט הזה, וקרוב להתחלת של הקטע. וחוכמת אדם תאיר פניו. חוכמת אדם תאיר פניו. עניין של פניו. למשל, הפניו שלי. יש ציפור שיש לו הרבה להגיד בחוץ כאן, מצפצף. צ'יפ, צ'יפ, צ'יפ. כן, זה מה שמאיר פניי עכשיו. זאת אומרת, הפנים של... כל הזמן נחמן משחק עם האפשרויות, פניו שלי ופניו של השם. חוכמת אדם תאיר פניו של השם, או תאיר פניו שלי. ועכשיו הוא הפסיק את השכן שלי עם הצפצוף שלו. ברגע אחד הוא נתן לי עוד תפיסה על המציאות שלי, שיש... שכן שרוצה לתרום לשיחה שלנו, ולפעמים הוא מצפצף כל כך כל כך בקול רם שקשה לי להתרכז. אני שמח שהוא הפסיק עכשיו. חוכמת אדם תאיר פניו, וגם הפניו של השם עצמו. זאת אומרת, אם נגיד שכל השיעור הזה, שעתיים לפחות צריך להיות, אפילו יותר, נגיע לאיזה מסקנות בסוף, כי כל רגע תורם לגשטולט, לעולם, המאנג' לפי המונחים של לייבניץ, שנתבנה פה בתהליך הזה, כל רגע שמודעות, כולל הצפצוף הזה, עוד תפיסה, עוד... שם של השם, עוד באנגלית יותר טוב להבין את זה, שם כמו פועל, naming. אני לתת שם למשהו זה to name it, אולי לכנות, כינוי. העברית שלי קצת לא מדויקת פה. כינוי... אוקיי, אני אעזוב את זה. אבל לתת שם זה פועל. כל הזמן שאני עושה עבודה עם מודעות, יחסים עם הסביבה, עם הגוף שלי, עם הדמיון שלי, להעביר איזה פעולה לכם, אני בונה עולם. וכל הזמן רגעים של מודעות מתחברים. אסיפת... אסיפה אפלטוני אומרים, זה תאיר פניו של השם. זאת אומרת, בונה, שכחתי לבדוק את השעון בזמן שהתחלנו, כנראה, אוקיי, וזה התהליך שלהוסיף, להוסיף, להוסיף, לאסוף, לאסוף, לאסוף. זה דבר מאוד ידוע גם ביהדות וגם בכל הגישות הדיאלקטיות האלה. במיוחד קוראים לזה ביהדות כבוד השם. מהתפיסה של המילה כבד. אבל גם כבד זה כובד. כובד של דבר זה כמה מוחשי הדבר.
כמה אפשר לגעת פה, זה דבר כמה קונקרטי, כמה מציאות יש בדבר. בכל רגע של מודעות, ועוד רגע של כובד של השם. בתרגום באנגלית, glory of God, זה ממש רשלנות. הרעיון יותר מקיף, באנגלית הייתי מתרגם את זה, tangibility, כמה אפשר לגעת, לחוש את הקשר אמיתי לתהליך המקיף הזה שנקרא אלוקות, אלוהות. וזה הרעיון, נגיע לזה עוד מעט, לרעיון של המלכות דקדושה. מלכות דקדושה. וההפך מזה, זה מלכות די סיטרא אחרא. זאת אומרת, אם אני חוזר לקופסה הזאת, ואני אגיד שזה, הקופסה, התפקיד שלו זה לאסוף דברים שלי, שאני יכול ללכת עם הדברים שלי, לשמור הדברים שלי, אז אני כבר עושה עבד מהחפץ הזה, הוא כלול בתוך המסגרת המלכודת הזה, המטריקס הזה, המערכת הזה של מחשבת המופשטית, ונעלם בעצם בתור חפץ עם נשמה שלו, שיכול להשתתף עם הנשמה שלי ביחס חי. וגם אני לא מכבד את היחס החפץ הזה אם אני עושה ממנו עבד. אוקיי, כובד, עוד פעם, חוכמת אדם תאיר פניו. תאיר פניו של השם, אם אני משתמש בחוכמה שלי, עם יחס כל הזמן עם בינה, עם אדם חווה, עם כל חפץ בפנים, בדמיון, כל המציאות, בפעולה, אז אני מאיר את השם דרך כל רגע של הקיום שלי, ואני מאיר את הקיום שלי כל הזמן עם הרעיון המקיף של אלוקות או כובד השם. זה דיאלקטיקה, עוד פעם, תזה, אנטיתזה, סינתזה. אוקיי, נעבור למשפט הבא. וזה בחינת יעקב. אוקיי, עוד דבר גדול פה. וזה בחינת יעקב, כי יעקב זכה לבכורה שהוא ראשית, שהוא בחינת חוכמה, כמו שכתוב ראשית חוכמה, וזה בחינת יעקבני, זה פעמיים בתרגום אונקלוס וחכמני. אוקיי, זה עכשיו השטח עכשיו. העיקר בשבילי פה, כבר ראינו את יעקב, הוא עמוד באמצע של עץ החיים. עכשיו, וזה בחינת יעקב, כי יעקב זכה לבכורה שהוא ראשית, בכורה שהוא ראשית. אם אני לא טועה, כבר אנחנו רואים איך נחמן עושה את השילוב בין אפלטון לבין אריסטו. אפלטון, אריסטו, אוי ואבוי, משוגנה. אוקיי, אני אמשיך למרות זה. קשה לי למצוא מילים מדויקים פה בעברית, אבל אני אנסה. באנגלית אני רוצה להגיד,
שלפי הגישה של אריסטו, שאקטואליטי is prior to potentiality. וזה קשה להגיד בדיוק פעם בעברית, אקטואליטי, אפשר, אמיתיות אולי, קודם למה אפשר. טוב להגים את זה עם הרעיון שכולם יודעים, הרעיון של יציאת בריאת העולם. השם רוצה לברוא עולם. אז יש לו רעיון של עולם, שבשנייה, המיקרו שנייה של בריאה, יש לו רעיון, וזה כולל כל שיצא אחרי זה. זה, מוצאים את זה ברש"י, וכולם יודעים את זה. זאת אומרת, הגרעין, הזרע של כל דבר שיצא במשך השישה הימים, כבר נמצא שם ברגע הראשון, מכיוון שהרגע הראשון זה ממש הפעולה, המציאות של העניין. וכל הדברים האחרים, יצאות תוך שישה ימים, העץ נהיה לעץ, וגרעין של עץ נהפך לעץ, וזרע של דג נהפך לדג, וכולי וכולי. בסוף השבוע, יום שביעי, יש שבת, ועוד פעם האחדות מקיף כל החפצים שיצאו, כל דבר ש... עלה מפוטנציאל שלו עד המציאות הסופי שלו, מוקף בסוף עם הרעיון הראשון של אחדות. זאת אומרת, מתחילים עם אחדות, ואחר כך הכל מתחלק לחלקים, ואחר כך האחדות שמקיף כולם, ומכיוון שמקיף, המעגל הזה קופץ למעגל הבא, במעגל הבא, לסולם הזה, לסבירה, ללוליין הזה. כבר עברנו על זה בטייפ הראשון. וזה העניין של יעקב. זאת אומרת, יעקב, מכיוון שהוא הדרך הביניים, והוא מקיף את שילוב של כל הצדדים של המציאות פה, אז הוא הרעיון העיקרי שנמצא בהתחלה. הבכורה זה ההתחלה. ראשית, שזה ראשית, התחלה של כל דבר. זה מה שמקביל בתרפיה של הגשטלט, שיתברר דרך התהליך הזה. בן אדם מתחיל, נגיד, 3 שעות עבודה עם חלום, ומתחיל עם מודעות, ומתאר, יש לי חלום, אני רואה את העץ הזה, אני רואה את הענן הזה, וכו' וכו'. זה התחלה של מודעות. אחדות, רואה חלום. אבל אחר כך הוא עם דרך בחינות, כמו נחמן, כל התורה שלי בחינות, גם בגשטלט כל התורה זה בחינות, או רוב התורה זה בחינות, יש גם רוצים את האיזון. אז בן אדם מגיע לכל מיני ניגודים, למשל, המשחק הזה, אני רוצה לשלוט על העולם, והצד שלי, אני מרגיש שהעולם שולט עליי, ואני אפס, אני חתיכת חרא, וההורים שלי הם אלים שלי וכולי. ובן אדם משליך את היחס הזה על העולם, שהוא רוצה לשלוט על העולם, רוצה להיות פרופסור גדול, או רוצה להיות פוליטיקאי גדול, להשפיל כל העולם. ואם הוא יצליח, כמו בגרמניה לפעמים הצליחו, אז זה דוגמה של משחק, אבל שגדל ובלי משהו לעכב אותו. אבל אם
בן אדם מוזן, איזה חיפוש לאמת, נקרא תורה, רגעים של מודעות, מוביל אותו לקראת איזה איזון, להקיף את המשחק הזה וכל המשחקים האלה, האחרים שלו, ולעלות ממלאכים לקרובים, למשל לקראת סוף השלוש שעות, בן אדם מגיע ליחס, נגיד, של לאימא שלו, ומתבודק את זה, ורוצה להגיד, אם היא כבר נפטרה, רוצה להגיד שלום אליה, ויש עסק לא נגמר, אבל גם יש הרבה אהבה שכבר ביחס, זה לא מוגזם, כל הניגודים, הכל מתחיל להיות הרבה יותר מוזן לקראת סוף התרפיה הזאת, זה התפקיד של המנהל, לעזור לבן אדם, למצוא את האיזון. אז כל הזמן הרעיון המקיף שהיה בהתחלה של החלום, אומרים שחלום זה 1/60 מנבואה. זאת אומרת, עבודה עם חלום, לעבור את המסלול, סולם יעקב, את הלוליין הזה, זה מספק לבן אדם 59 חלקים שלא היו בהתחלה, עד שבסוף הוא יגיע לדבר השם. זאת אומרת, זה רעיון מקיף שייתן לו כיוון בחיים, אפשרות לבחור כיוון חדש בחיים, לקפוץ דרך אמונה או דרך איזה איזון, איך אתה מבין את זה, לרמה יותר גבוהה, להיקרב יותר להשם. וזה עניין של אקטואליות קודם לפוטנציאליות. זאת אומרת, הרעיון, נגיד שאם אני אתחיל עם את השלוש שעות שאלה עכשיו עם החלום הזה, כאן ועכשיו יש כל המציאות, העבודה, אבל אני לא אגלה את זה עד אני אבוא שלוש שעות של עבודה. אבל אם אני אתחיל עם אותו חלום, מחר או בעוד שעתיים, זה יכול להיות אחרת לגמרי, מכיוון שכל התחלה, כל רגע של בחור, שהוא ראשית, יש כל רגע של יעקב, של ראשית, של יכול להיות עולם אחר, מסקנות אחרות. עכשיו המשחי יש לו פוטנציאל לאפשרות לגלות כל מיני דברים, אין סוף. וזה בחינת יעקב, כי יעקב זכה לבחורה שהוא ראשית. עוד פעם, יעקב פה מסמל את הרעיון של אריסטו, או שהרעיון, וגם שרש"י שמשתמש באותו רעיון, שבהתחלה הרעיון הראשי תופס כל הרעיון של העולם, ומה שיוצא בתוך השישה הימים, זה נותן הזדמנות לכל הגרעינים, כל הזרעים, לצמוח, למלא את הפוטנציה שלהם עד שיגיע הרגע הסופי שמקיף הכל בשבת. אותו דבר אם למשל בן אדם מחליט לעשות השבת לעצמו, הוא צריך, מחליט, אוקיי, עכשיו אני קודם לשבת, צריך לקבל, לקנות זה, להזמין איש הזה או לא להזמין איש הזה, לקנות את האוכל ולהכין את הילדים עם זה וכולי, להחליט זה ולהחליט, בסוף השבת קורה, ואם הוא יצליח הוא עשה את השבת כיאות, אם לא היה לו בלאגן, אבל לפחות הרעיון הטהור היה בהתחלה שם, וזה הבכורה, הרעיון הבכורה של ההחלטה הזאת. או להתחתן, בן אדם מחליט להתחתן, אותו הדבר, להכין, לקנות טבעת, להזמין, או להזמין, או וכולי וכולי, להתמקח עם האישה לגבי כסף, זה יכול להרוס הכל. אבל אם יש ממש כוונה, החלטה רצינית,
להתקדם בעניין הזה, אז יכול להיות שיצא מזה משהו רציני, אם לא, אפשר להגיד שלא היה מכוון מהשמיים שיקרה. זאת אומרת, האקציה, הרעיון המקורי לא היה מספיק מקיף, עדיין הרקע, היסוד, הגשטלטים עדיין לא מספיק חזקים כדי לתמוך את התהליך הזה, הפעולה הזאת. עדיין יעקב לא מספיק חזק, להתגבר על עשיו. אוקיי, וזה בחינת, עכשיו קופץ למשפט הבא, וזה בחינת ויעקבני פעמיים. ותרגום, תרגום. הוא קלוס וחכמני. אוקיי, בדרך כלל הפשוטים רוצה ללמד לילדים בכיתה ג' יעקב כל כך חכם ועשיו כל כך מטומטם, אז הוא חיכם אותו, הוא עשה כסיל ממנו, שותה ממנו, אנחנו היהודים כל כך חכמים והערבים והבודיסטים בכל העולם פחות חכמים, ואנחנו הגזע השולט בכל העולם וכו' וכו' וכו'. וזה זבל חרא לגמרי, אוקיי? אני לא מוכר את הסחורה הזאת. אם אתה רוצה את הרכב המשומש הזה, תלך למגרש אחר, זה לא התחום שלי. מה אני רוצה להגיד, משהו אחר לגמרי, אפשר לתגם את הרעיון שבתרגום חכמני, זאת אומרת, פעמיים נתן לי חוכמה. זה גם כלול בתוך ה... זה מצאתי במילון. והמילון לא משקר בדרך כלל. זאת אומרת, יעקב, התהליך שיעקב מסמל, נותן לנו פעמיים חוכמה. מאיר לנו את החיים. איך? וזה לא פשוט להבין, אבל אני מקווה שתבינו. אבל גם זה פשוט, אם רק תקשיבו, דקה אחת, תראו שזה לא קשה. בדיאלקטיקה הזאת, עץ החיים, אפשר להגיד, כמו שמענו כבר, התיאוריה של הנבואה של רמב"ם, שהחוכמה יורד מהשמיים, הצד השמאל, של הרציונליות, ואחר כך עולה בצד של הימיני, של אינטואיציה, אוקיי? היגיון דידוקטיבי בצד שמאל שלכם, ודידוקטיבי, היגיון אינדוקטיבי בצד ימין. דידוקטיבי זאת אומרת, מהכלל לפרט. זה מצאתי במילון, ואלכולי. ואינדוקטיבי זה מהכלל, מהפרט לכלל, אוקיי? זה בדיוק הרעיון של פרנסיס בייקון אצל הנוצרים, מדע, שבן אדם, למשל, מדען מתחיל עם מיליון ז'וקים במיקרוסקופ שלו, ורואה שכל אחד יש את הקו הצהוב הזה, אז הוא מחליט, אני אתן להם שם צהובים, ז'וקים צהובים. זה יהיה שם שלהם, מכיוון שהוא לקח מהפרט מיליון דוגמאות, ומגיע לאללה במודעות לרעיון מקיף, זה של ז'וקים צהובים. אוקיי. השם בנה את העולם, ההפך, הוא התחיל עם רעיון אחד. אבל כדי להשלים את התהליך של בריאת העולם, בטח אדם, אנחנו צריכים למצוא דרך לעשות תשובה, לעלות בצד של האינדוקטיבי. דרך אגב, זה גם הרעיון של האלכמי. מאוד חשוב לא לשכוח האלכמי הזה. צד של הדידוקטיבי זה מים מגיע לצד של מים האלכמי, עד אדמה אלכמי. זאת אומרת,
אני מתחיל עם מודעות, אני רואה זה, אני רואה זה, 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 אני מחלק את כל העולם שלי למודעות, מיליון נקודות. וזה נקרא מלכות די קדושה, עד עכשיו, אם החפצים לא יישארו בתוך המסגרת של מודעות, זה מלכות די קדושה. אבל הבעיה, יש לנו כל הזמן לשכוח את המלכות די קדושה ו... להפוך את הכל מלכות בסתרה אחרה, זאת אומרת, אנחנו רוצים לשלוט על העולם, לאבד כל החפצים שיכנסו בתוך המסגרת שלנו, כדי לשלוט על העולם, או רמות אנשים, או להגדיל את האיגו שלנו וכולי וכולי. אז זה נהפך למלכות בסתרה אחרה. הלכתי ליבוד רגע אחד. אוקיי. וזה הצד של השמאלי. בצד ימין זה תשובה, בן אדם מקיף יותר ויותר ועולה. אוקיי. אז זה שני הסוגים של חוכמה. שמעגל אחד בסולם הזה, בלוליין הזה, מעגל אחד כולל שני רגעים, וגם שכחתי את שני הצד השני של אלכמי, אחרי כל החפצים מגיעים למבוי סתום, מכיוון שכל אחד נגד השני באדמה, אלכמי, אז מגיע הרעיון של אוויר ואש. קודם כל אוויר, זאת אומרת נפתח בתוך החפץ היציב הזה שנקרא אדמה, שהמבוי הסתום הזה, איפה בן אדם תקוע, המקולת הזה של המטריקס, הכל כפול, אין תפעולה, אז בן אדם עושה את התהליך של צמצום, ונכנס בפנים, חלל פנוי, מוצא איזה רעיון חדש, והרעיון חדש זה האש ששולל כל השלילה, וצורף כל הניגודים האלה וכדי להגיע לאחדות עוד פעם. זאת אומרת, הצמצום הראשון זה האחדות של השם מתחלק לכל מיני חפצים, אבל כל חפץ ישו מסוגל להפוך לדיבוק שמנסה לשלוט על העולם. והתשובה זה הצמצום השני, איפה האיגו הגדול של בן אדם שמתחלק כזה צריך למות. והצמצום הראשון זה שלילה של האחדות. שלילת האחדות. Negation of the oneness. והצמצום השני בחזרה זה שלילה השלילות. Negation of the negations of the האחדות. כדי לחזור עוד פעם לאחדות. אז שני רגעים של חוכמה. השם מאיר לנו את העולם עם כל המודעות, אנחנו רואים כל היופי של העולם, כל האפשרויות של העולם. זה צמצום אחד. איזה חוכמה אנחנו מגלים? עם כמה דקות של מודעות. החדר הזה מואר בשבילי יותר, מכיוון שהשקעתי כמה דקות בהתחלה עם מודעות. אבל גם אם אני אלך לאיבוד ואני אתחיל לחשוב, אני חכם מאוד, אז כולכם מפגרים, לא ברמה שלי, אז צריך את הצומצום הזה, להיכנס לעשות את התהליך, להיות בקשר עם עצמי, מה אני מוצא עכשיו, למשל, אני שלכן, אני קבע, יש לי כל מיני בעיות בבריאות, לא ממש, ממש רציני, אבל אני פחות צעיר ופחות אפשריות בחיים, איזה מטומטם שאני חושב, אני מלך של העולם פה, אני עוד מעט יהיה כמו האח שלי בבית הקברות שם, איפה הוא נמצא? מה זה נקרא?
הר מלוכות. איפה? אני גם יהיה לי קופסה קטנה שם בקיר, איפה יכניסו את הגוף שלי. אוי אוי אוי, ויש לי חוצפה שאני חושב שאני יושב פה בירושלים, אומר שאני החכם, איש חכם בקהילה הזאת, אני סתם כלום. אוקיי. ומזה יוצא איזו אפשרות של למצוא את איזון, לא אני... אם אני מטומטם, יש הרבה יותר, אנשים הרבה יותר מטומטמים ממני. זה כולל רוב הרבים שאני מכיר. אוקיי, מצאתי איזון. אבל, וזאת אומרת, עכשיו, התהליך הזה של מודעות, יעקב, שמסמל כל, עכשיו כל הדיאלקטיקה הקונקרטי הזה, קיבלתי שני רעיונות מהתהליך. אחד, שאני חכם ואני כל כך למדתי מה, איזה אפשר, איך אפשר להתייחס לחדר הזה, ושניים, שאיך אני כלום ואני אמות עוד מעט וצריך למצוא את האיזון בחיים, אז כמו ארצו פה בדיוק העניין. וחכמני פעמיים, וזה בחינת ויעקבני פעמיים. זאת אומרת, אני לעקוב אחריהם, אני עוקב אחרי השם פעמיים עם התהליך הזה, ואתם חכמני פעמיים. אז סבלתי את התהליך הזה, את המודעות, הכנסתי בתהליך הזה, וקיבלתי שני רעיונות, ועבדתי עם מעגל אחד. עכשיו אני מוכן למעגל הבא, אני לא אעשה את זה, אתם תרפיה שלי כרגע, אבל הבנתם את הרעיון. השלילה הכפולה הזאת זה חכמני, פעמיים. וגם זה תהליך של בדיוק של מורה נבוכים, של נגועה. לעבור כל הדיאלקטיקה, כל המעגל, גם הצד הדידוקטיבי וגם הצד האינדוקטיבי, למצוא את האיזון ביניהם, זה תהליך של נבואה. אז אני מצאתי רגע של נבואה תוך החוויה שלי, אבל עוד שתי דקות אני אפול מהרמה הזאת, אני אגיד משהו מטומטם. אז רואים פה שבתוך המשפט הזה של נחמי ברסלב נמצא גם כל התיאוריה של נבואה של רמב״ם, אוקיי? וזה בחינת שמש, כי השכל הוא מאיר לו בכל דרכיו, כמו השמש, בכל דרכיו, גם זאת אומרת, גם הירידה וגם העלייה, גם לברוא את העולם וגם לסבול את התשובה, תהליך של תשובה, לחזור לאחדות, לוותר על כל שהשלמת, לתת הכל בחזרה לאחדות ולקבל את הקופסה שלך הקטנה בקיר שם בהר מנות, הר הר, מה נקרא? לנו. הר מנוחות, הר מנוחות, הר מנוחות. מקבל את הקופסה קטנה שלך, איפה שמים את העניים. לא יהיה, לא להתגעגע שיהיה לך תיאטרון גדול שם עם פסל מצבה גדולה, כתוב, הרב הגדול שם. עוד קופסה קטנה, זה יהיה גורל. ולקבל את זה, ואז עברת את כל המעגל. אוקיי, זה השמש, החוכמה, מאיר לך. אם אתה תמשיך עם העבודה הזאת, תעבור כל דרכי, וכל דרכי גם כל דרכו של השם, ומכיוון שהזדהיתי עם הפעולה של השם כדי להיות צלם אלוקים.
אוקיי. זהו. וזה בחינת בורך צדיקים כאור נוגע הולך ואור עד נכון היום, וזה בחינת חטא לשון חיות החוכמה תחיה. אוקיי. וזה בעצם, כבר עשינו את זה. עכשיו הוא מכניס את את היחס בין החטא לבין הנון. אז חשוב להבין את זה. אז המשפט הבא, אך מחמת שאור השכל גדול מאוד, אי אפשר לזכות אליו, כי אם על ידי בחינת נון, שהוא בחינת מלכות, כמו שכתוב לפני שמש, ינון שמו, ופירש ראשי לשון מלכות. אוקיי, פה בקיצור, מלכות די קדושה, הוא אומר מלכות, אבל הכוונה שלו זה מלכות די קדושה, במלכות די קדושה יש יחס טוב בין חטא לבין נון, אבל אנחנו צריכים לראות איך החטא נון, יחס של חטא נון זה בעצם אותו דבר כמו שני הציפורים, גם החוכמה בבינה וגם האדם חווה, בעצם אותו דבר, כל הזמן הוא מוצא עוד מטאפורה ועוד מטאפורה, אין סוף. פה המטאפורה זה חטא נון, מכיוון שהוא רוצה להגיע לכן, שכשחטא נון, חטא פלוס נון, אז חן, וייחס את החן הזה, אחר כך הוא יוסיף טוב, שיהיה נחת, הוא לוקח את החן, הופך אותו, פיקח מאוד, אבל גם זה קצת מטומטם המשחק הזה, באמת, אבל הוא עושה נחת מזה, חן זה להתייחס לעולם בנחת, לא, אוקיי, זה חשוב גם, הוא אוהב לשחק עם מילים. ובסוף, זה הסוף בעצם הוא כזה, זה המטאפורה האחרונה שלו, נחת. וגם אחר כך הוא עוזר ליוסף, אבל זה, הוא כבר חוזר על עצמו. גם רעיון של חקיקה חשוב מאוד, וזה, אוקיי, יש, אבל כל זה קשור לרעיון של נון, אז העיקר פה זה נון. ולא כל כך קל להבין את זה, הנון הזה, אז במקום להתחיל עם מילים, אני אשתמש ברקע שיש לי קצת בתיאטרון ניסיוני וגם תיאטרון שיטות שלמדתי מבמאים שלמדו אותם כנראה מהבודהיסטים. הבודהיסטים, לושן הורה, אוי. אוקיי, תלחץ על הכפתור, תמחק אותי. אבל האמת היהודים מסוגלים גם להתייחס למסורת הבודהיסטית פה. דרך, יש למשל, יש מכון נארופה בקולורדו, בארצות הברית, איפה נמצא הרב הגדול שלנו, זלמן שקטר. הוא התחיל, אם אני לא טועה, הוא התחיל בחב"ד, ועכשיו הוא ממש הלך ליבוד למכון נארופה. איפה הוא, שם בודקים את הקשרים בין העמים. אוקיי, פה תראה את הקשרים בעמים, ולא צריך לנסוע לאירופה. פשוט מאוד דוגמה אחת. למשל, אם אני עושה את התרגיל הזה פשוט, טאי צ'י, אוקיי? טאי צ'י. לא רואים את הגוף שלי למטה שם, אז רק רואים, אני חושב עד כאן, אז אוקיי, אני לא צריך לזוז עם כל הגוף. אוקיי, ידיים עושים טאי צ'י, אז זאת אומרת, אני בקשר עם מודעות, גם עם העיניים, אני רואה הכל, מה אני רואה, אני רואה כחול שם, אני רואה משהו, אור מהגיטרה שם, אני רואה,
ואני מרגיש בגוף כבדות בכתפיים, ואני רואה שהם זזים, ובדמיון שלי, בגוף אני מרגיש מתח, בלסת שלי, קצת, נכנסתי בנקרא, בתיאטרון, pure process mode, תהליך טהור, תהליך טהור. והתהליך הטהור הזה, זה בעצם זה טאי צ'י. אבל נוסיף עוד דבר, שבטח זה מהסורת של הקטקלי וקבוקי. זאת אומרת, כל הזמן שיש אפשרות שיצא מהתהליך הטהור הזה, איזה רעיון, זאת אומרת, זה 100% היגיון אינדוקטיבי עכשיו. אינדוקטיבי, עלייה, כל הזמן מודעות. אין שום רעיון מופשט, סתם מודעות, הכל מודעות. אבל ברגע שאני נותן לעצמי לראות, לקבל איזה רמז מהמציאות, מה אני רואה, אני לא יודע עדיין, זה כמו איזה מכשיר, צ'ום, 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 צ'ום. צ'ונק, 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 מכשיר, מכשיר. אבל עכשיו אני אתן למכשיר הזה, למס, שהיא תוזל, מחפש מילה, להיעלם בתוך עוד פעם התהליך הטהור הזה, הנעלם. חזרתי לתהליך הטהור. זאת אומרת, היה רגע, כמו קודם עשיתי חור, במסגרת של דידוקציה עם האינדוקציה, עכשיו אני עשיתי חור בעולם של אינדוקציה עם רגע של דידוקציה, עם רעיון מופשט של מכשיר, טונק, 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 טונק. עשיתי חור בתהליך הטהור. ההפך ממה שעשיתי בהתחלה של הווידאו הזה, הקודם, הראשון. ואני יכול להמשיך כל היום עם זה, התהליך הזה, ומה אני אגלה עכשיו, עשר כלבים בכל הצעדים שיענו לי, אז אי אפשר להמשיך את הווידאו. אוקיי, עוד פעם, הכלב נעלם, אבל הקול שלי צריך להמשיך, אבל הקול עכשיו הולך עם הזרם של המודעות, זה התהליך הטהור, אני אפשר לעשות את זה בלי מילים, בעיה שאנחנו שכחנו איזה חוכמה של תינוקים, ועכשיו נבין את זה עם מילים מופשטים, זה נקרא נון, פשוט נון, יחס בין חטא לבין נון. איך? קודם כל, עוד פעם, אני משה פנימי שיש בכל דור יהודי, או אם אתה נוצרי, הישו שבתוך כל יהוד נוצרי, או הבודו שבתוך כל... שאני מקרין מודעות, חוכמה, החטא, צד של חטא, חיות הוא אומר, חיות. בצד השני יש מה? יש חוכמה ויש בינה. מה בינה? זה הצד של ההתחלקות של הקיום שלנו בכל מיני... ניגודים, אז אני רואה, קודם כל אני לא מפריע לזה, יש תחת טהור, יש חטא טהור ויש נון טהור. נון זה הצד השני, הוא לוקח את זה מהמילה נון. ובמילון ראיתי, נון יכול להיות שמשהו ש... to shine, זאת אומרת, להקרין אור כנראה, זה בדיוק מה הוא עושה. אם אני בודק פה,
והאצבע הזה מקרין אליי איזה כמו המודעות שאני, אני ציפור פה וציפור שם, ואני מקרין אור והאצבע הזה מקרין אור. אז נפגשים באמצע, וזה רגע של מודעות. אז נון יכול להיות to shine, להקרין אור, וגם יכול להיות לצמוח. אותו רגע, האצבע הזה, אם אני יכול ממשיך עם אצבע, יותר ויותר רגעים של מודעות, רגעים של מודעות, רגעים עכשיו, האצבע הזה, הוא עושה משהו, מה עושה, עכשיו אני רואה, ילדים עושים, יש להם משהו שמסתובב באוויר, ואז משהו. צעצוע, אוקיי? אצבע. אז זאת אומרת, היה זרע, ההיריון, וזה צמח, והתפשט, וגדל, ונהפך לצעצוע הזה, אוקיי? וזה יחס, עוד פעם. המילה נון, רב משמעותי, הרבה רמזים בתוך מילה אחת. בגלל זה כנראה הוא בחר אותו. גם נון יכול להגיד, לייסד או להקים, to establish, לכונן. משהו נכון, הוא יגיד אחר כך, נון, ינון, להשתמש בזה. לא מצאתי, אוקיי. המילה נון. אז כל הזמן יחס בין חטא לבין נון, עם בן אדם במצב של מודעות, עם הקשר עם הגוף, אני יכול גם למצוא את ה... אני מקרין את החטא בתי בפנים, ואני מרגיש... הוא קצת גז מהאוכל שאכלתי קודם, לפני שעתיים. קצת. אוקיי, זה הנון הזה, הפנלי ברפ, אני לא יודע בעברית, הברפ הזה היה נון פתאום. התחיל עם מודעות קטן, אבל התפתח עד ש... ברפ. אז הוא צומח, והוא... מקרין אליי את המסר שיש גז פה. שהמסר שלו, אם הייתי רוצה, אני יכול להיכנס יותר. עכשיו אני יכול לשחק את הברפ הזה. אני הגז בתוך החף, פרנקלין, ואני גודל. אני לא יכול לצעוק, אני לא... סגרתי כל החלונות פה. אוקיי, אני מרגיש שאני מתפתח פה, אני מוסיף יותר ויותר דברים, ההתראה הזאת, אני מרגיש שאני צומח, אני כמו עץ פה שצומח עם כל מיני ענפים של עץ, כל הפרחים, הכל, אני משגשג, אני... אוקיי. גם משגשג, זה גם מילה של נון, גם כלול ברמז של נון, להתקיים, זה מילה מאוד חשובה. ביחס שלהם זה חן, זאת אומרת להתייחס לחיים של בן אדם זה להיות בקשר טוב עם מגעים. אם בן אדם מתייחס, זה בובר אולי הכוונה שלו, יחס I thou, אני ו... להתייחס לעולם כאילו זה בן אדם חי. הכיסא שלי זה בן אדם, זה שותף שלי בחדר, זה לא סתם כיסא עבד שלי. וזה רעיון של נון, אוקיי? אז נקרא עוד פעם את המשפט הזה. אך מחמת שאור השכל גדול מאוד, אי אפשר לזכות אליו כי אם על ידי בחינת נון, שהוא בחינת מלכות, כמו שכתוב לפני שמש ינון, זה ינון, זאת אומרת,
יצמוח שמו. כן, כל רגע שמורות, מודעות עוד פעם זה לצמוח, זה השם של השם, ינון שמו, השם, שהשם של השם כל הזמן גודל בתהליך הזה, לישון מלכות, אוקיי. זה יותר ברור בתהליך של גשטל, תרפיית התמנית. בן אדם מתחיל לעבוד עם חלום שלוש שעות, ויש לו רעיון פשוט בחלום, הוא לא יודע לאן זה יוביל, אחד משישים של נבואה. באמצע הוא קודם כל מגלה כל מיני דברים שמעכבים אותו, איך הוא מפסיק את הפעולה של החיים שלו, עם כל מיני שטויות, הרגלים ומשחקים וכו' וכו'. למשל, לא מסוגל להישאר כאן ועכשיו, כל הזמן קופץ לעתיד, או לדאוג, או אם אני אצליח או לא להצליח, או יש מתח בגוף, צריך לעזור לה להשתחרר, כל הדברים שבן אדם עושה כדי לעכב את המודעות שלו, כדי לא לזרום, כדי לא להיות הנחל. זוכרים שנחמן טוען שהוא הנחל, זאת אומרת, הוא רוצה לי לקחת את המקום של המושה הפנימי של כל בן אדם, להיות הנחמן הפנימי של כל בן אדם, או הישו פנימי של כל אדם, לשים עצמו, להכניס עצמו בכיסא סמוך לאלוהים, משהו כזה. אבל לא להתחיל עם הפרנקלין הפנימי שלי, לא צריכים יותר שטויות. אוקיי, שיש רש"י לשון מלכות. אוקיי. כל דרגה, כל רמה של התהליך הזה, בן אדם מגלה עוד ניגודים, למשל, אדון עבד, או למשל, שולט עבד, או מה עוד יכול להיות? בדרך כלל, או התינוק הבוכה, אני רוצה לבכות כדי שאני יכול לשלוט על העולם, כמו למדתי בגיל אחד אצל אמא, עוד משחק. בדרך כלל לא רוצה להגיד שלום, להיפרד מהמשחקים האלה. וכל אחד שהוא מגלה בדרך זה עוד מלכות, עוד חלק של המלכות שלו. כל הזמן יש החטא והנון. ולמשל, אם אני רוצה לשחק את התפקיד של התינוק בחיים, תן לי כל הכסף, אני רוצה. אני משחק את העולם עכשיו, לא, תשלוט על עצמך, אתה לא תקבל כל הכסף בבת אחת, אתה צריך ללכת לאט לאט לאט. אוקיי, יחס בין שני הצדדים, רוצה לקחת את, להוציא את המשחק מילדות, תינוק הבכיין, לשחק את התינוק הזה שאין לו סבלנות. ומיד עוד פעם את החטא, אני רוצה את זה, והצד השני, צריך, לא תקבל את זה, הצד השני. אז אם אני הולך, שני הצדים, שחק אחד, אחר כך השני, כמה פעמים, אז כל פעם אני הופך את הכיסא, אני הופך את היחס. פה יש, אם אני פה, החד פה והנון שם. אם אני פה, החד פה והנון שם. אז כל הזמן, כל פעם אני פותח חור במסגרת. זאת אומרת, חור של הגיון אינדוקטיבי בתוך המסגרת הדו-דוקטיבי. המשחק הזה, מכיוון שזה משחק הרגל קבוע, זה עניין של צד הדידוקטיבי, הרגל שמשהו קפוא, זה אדמה אלכמי. אז זוכרים היה מים לאדמה, הקפוא באדמה, הרגל. וכל פעם אני הופך את הצד של הכיסא השני, ועושה את זה כאן ועכשיו, שיהיה מודעות, אז אני פותח חור של היגיון אינדוקטיבי בתוך המסגרת הדידוקטיבי של המשחק הזה, וכל הזמן הצורה המתה, הקפואה של המשחק מתחיל יותר ויותר צורה חיה. ואם אני כאן כל הזמן שם לב
שיש לי כל הזמן אמונה שאולי אם אני אמשיך עם התהליך הזה, אני אגיע לאיזה תוצאות או משהו חכמה, אז אני נותן את האפשרות שאני אגיע לאיזה רעיון בסוף, לחדור את המסגרת הכפוא שלי, להעיר את המשחק הזה, שיהיה פחות תקוע במסגרת שלו, פחות דידוקטיבי, יותר אינדוקטיבי, שיהיה איזון, יותר ויותר פעיל, סביל, לשחרר עצמי מהמסגרת. וזה היחס עוד פעם של החטא והנון, שיהיה כל הזמן היחס החי ביניהם, הוא יגיד עוד מעט, שעם התהליך הזה אני פותח בלב של הצד השני איזה מקום, המקום. מה זה המקום? המקום הוא השם, זאת אומרת אלוקות, אלוהות. אני פותח אפשרות של להיות מוזן באמצע, הקו באמצע, שאני להזדהות עם יעקב, הבכורה, לחזור לבראשית, וככל הזמן אני עושה את זה, אני מתקדם לקראת המטרה הסופי, הנבואה שיכול לצאת מהתהליך הזה. אז הצורה, זאת אומרת, כדי להגיע לרעיון הסופי, אבל אני לא יודע מה יצא אחרי 3 שעות, אבל כדי להגיע לרמה הזאת, אז אני צריך יותר ויותר לשחרר עצמי מההרגלים שהיו לי בהתחלה, ממשחקים. וזה בדיוק העניין שאמרנו פה. אך מחמת שאור השכל גדול מאוד, זאת אומרת הרעיון עכשיו הסופי שמושך אותי דרך התהליך הזה, שאני עדיין לא יודע, הדבר השם שעלול, שמסוגל, עשוי לצאת מהתהליך הזה, עדיין יותר מדי מקיף, אין לי מושג מה יהיה, אבל יש אמונה שלי, אם אני אמשיך, זה נקרא תפילה, זה בדיוק מה שנקרא תפילה אצל אנחנו מברסלב, להיכנע לתהליך הזה, זה תפילה. אבל כדי להגיע לתוצאות, אני צריך לסבול את כל המדרגות, אני צריך לעבוד עם כל הרגל, כל המשחק, משחקים, כל היחסים הקשים עם ההורים, עם הילדים, עם אישה וכו' וכו', עד שבסוף יתחיל, אני אגיע יותר יותר מרמה של מלאכים עד רמה של קרובים, ובאנגלית אומרים from angels to archangels, יותר יותר, אז אני יותר ויותר כל הזמן את האוויר פותח חורים בתוך המקום, החלול הפנוי זה המקום של להיכנס 100% בתוך המצב, זה ממש למצוא את האלוקות אלוקות במצב הזה. אוקיי. וזה מלכות דקדושה, מכיוון שאני עושה זה מספיק כבוד, כובד, זוכרים? כובד השם, tangibility. אני כל הזמן נוגע בשם עם התהליך הזה, ונוגע לעוד שם ועוד שם של המציאות, ומתקרב לשם. עוד פעם, אך מחמת שאור השכל גדול מאוד, זאת אומרת, המטרה הסופית, דבר השם, אי אפשר לזכות אליו, כי אם על ידי בחינת נון, נון זה יחס עם חטא, שהוא בחינת מלכות, מלכות היא קדושה, ולא להיות תקוע, אם אני לא אשתחרר ממשחקים שלי, אני תקוע במלכות דסיטרה אחרה, אני תקוע בכלוב של הדידוקציה, הרגלים, חוסר קשר עם המציאות, עם הגוף, עם הדמיון, עם הסביבה. כמו שכתוב, לפני שמש ינון שמו.
זאת אומרת, אם אני אמשיך עם היחס חוכמה לבינה, כל הזמן להשליך את זה על כל דבר בתהליך הזה, החוכמה, כמו שמש, קורן שינון שמו. זאת אומרת, כמו צמח, כל השמות של השם, כל הזמן השם של השם, כל הזמן גודל, ינון, כמו צמח, כל הזמן מקרין, כל הזמן מיוסד השם של השם, פרש רשי לשון מלכות, וזה מלכות הקדושה. אוקיי, טוב. כל הזמן יש לי, כמעט הגעתי לסוף הטיפ הזה, וזה בחינת לבנה, כי הלבנה אלא אור מעצמו, כי היא מה שמקבלת מהשמש. אוקיי, אותו דבר, כל פעם אני משליך על החפץ. אם אני אתן לחפץ, למשל הכיסא הזה, להיות קץ כיסא, חפץ לשבת עליו, ואני לא עושה את המודעות, אין, אני לא מעקים את היחס חטא לנון, אני לא אתייחס לכיסא עם חן, או אותו הדבר עם בן אדם, אם אני מתייחס לבן אדם, בעל הבית שלי, זהו, הוא בעל הבית. אני נותן כסף, הוא נותן שכר עבודה, הוא נותן דירה, ואם הוא צריך לתקן את זה, אם הוא לא לתקן את זה, הוא ממזל לגמרי, וכולי וכולי. ואני לא מתייחס לבן אדם הזה בכלל, אז אין נון ואין חטא ואין חן, והיחס לא חזק, לא מיוסד, לא, אין לו בסיס במציאות, אז אם יהיה יום אחד משבר, למשל יש משבר, עכשיו הוא לא רוצה לתקן את הגג, ויש, אני לא רוצה שיהיה גשם על הראש שלי כמו היה החורף הזה, אז אם לא נמצא את הפתרון, יכול להיות, אני צריך לצאת מהדירה. אז זאת דוגמה של מלכות, היחס שלנו, אולי חצי קדושה, חצי סיטרא אחרא, קשה לדעת.